אז מה קורה חברים, כאן אמור גמסי, והיום אני אלמד אתכם איך להקפיץ את חבר שלכם עם מסעית. אז קודם כל צריך מסעית ולהגיע למקום הזה, זה במפה. אוקיי, תעלה למעלה, נו, צריך לזוז כל הזמן. אוקיי, וזה ככה קופץ, בדרך כלל זה קופץ יותר גבוה, אתם צריכים פשוט לעשות את זה כמה פעמים. טוב, בוא נראה להם עוד פעם אחת, חכה אני אבוא. לא ראית, איך לא ראית? אוקיי, סע. רגע, מה אתה? מה זה משנה? טוב, נו, חכה רגע, אתה... איי, נו, לא, נו, גם כן אתה. טוב, אז בקיצור חברים, אז הבנתם את הקטע, אז תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטונים הבאים, ויאללה, ביי.